שלום על החדשים וגם ישנים, צפנתי לך דודי. אכן התורה היא צפונה, הקדוש ברוך הוא צופן לישרים תושיה, צפן את התורה בתוך ההוויה כדי שניקח ממנה תושיה איך להצליח את הקידוש השם עלי אדמות, כמו שאומרים חז"ל במדרש, למה הקדוש ברוך הוא ירד מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, התאווה שתהיה לו דירה בתחתונים, קידוש השם בתחתיות ארץ, מקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. קידוש השם של המלאכים הקרובים, וזה הרבה יותר קשה קידוש השם של בני אדם הרחוקים. וכי אכן הבירה היא בירה מאוד עמיקתה, כי ריבונו של עולם ברא את האדם עם היצר הרע, והיצר שני יצרים, יצר טוב, יצר רע, והיצר הרע הוא חזק מאוד. פעם אבא שלו היטיב מוסר לרבי נתן בשיץ כילד קטן, אמר תראה איך היצר הרע שלך עובד טוב, עמל, מוסר את הנפש, ואתה לא תיקח ממנו דוגמה. אז הוא ענה, זה לא חוכמה. ליצר הרע אין יצר הרע שמפריע לו. לי יש. ולכן המציאות היא מסובכת ומורכבת. ועל זה נאמר, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. התורה היא התבלין. התבלין לוקח מזון לא טעים, חסר טעם, או אפילו עם טעם רע, והופך אותו לטעים. כך התורה היא הופכת לטעים את המציאות הכללית בעולם, את המציאות של עם ישראל, ואת המציאות של מדינת ישראל. זאת התושייה שהיא צפונה מראש מקדם, מהתחלת בריאת העולם, ולאט לאט אורה של תורה הולך ומשתחרר במהלך הדורות. זה מה שנקרא תורה שבעל פה. התורה שבעל פה היא כבר, היא תמיד הייתה, אלא התורה שבכתב ניתנה כולה. לא חסר אות אחת, לא חסרה אות אחת, אין להוסיף אות אחת. כל התורה שבכתב ניתנה. והתורה שבעל פה היא משתחררת לאט לאט, טיפין טיפין, במהלך הדורות. כל דור, דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, הקדוש ברוך הוא שותל בכל דור נשמות, ומתגלים חלקים של התורה שבעל פה. התנאים, האמוראים, הראשונים, האחרונים, ועכשיו תורת ארץ ישראל, כל זה צפון מהרגע הראשון, אלא משתחרר לאט לאט. כך בנוי ספר מסילת ישרים. תורה מביאה לידי. ספר מסילת ישרים זה תיקון הפרט.
המידות הטובות של הפרט. תורה מביאה לידי. תורה מביאה לידי זהירות, לכן הפרק הראשון של מסילת ישרים זה תורה. מה האדם עושה בעולם, בשביל מה הוא בעולם. ואחר כך, כל מדרגה בספר מסילת ישרים, עוד תורה, עוד תורה. יש, צריך לקרוא ככה, תורה מביאה לידי זהירות, ותורה מביאה לידי זריזות, ותורה מביאה לידי מביאה, וכל פעם זה מדרגה אחרת של תורה, שמביאה למדרגה מידותית יותר עליונה. וזה בשני הכיוונים. כדי להגיע למדרגה מידותית עליונה, אתה צריך ללמוד דברים בתורה עליונים. וכדי להבין דברים עליונים בתורה, אתה צריך להיות בעל מידות עליונות. יש פרק על זה באורות התשובה. התורה והתשובה שנצרכות זה לזה באופן כללי ובמעלותיהם העליונות. נו, אז איך נעשה? אז אתה צריך קצת תורה. אז יש לך קצת מידות טובות. לאור זה אתה יכול ללמוד תורה יותר עליונה, ומידות טובות יותר עליונות, וכן הלאה וכן הלאה. כל מדרגה של מידות טובות פותחת לפניך עוד מדרגה בתורה. ומתוך כך מידות יותר עליונות. יש דרך ארץ שקדמה לתורה. זה מידות טובות שלא צריך תורה. לא צריך תורה בשביל הדעת שלא צריך לרצוח אנשים ולגנוב ולהציק לאנשים. אז למה כתוב בתורה לא תרצח ולא תגנוב? אומר הרשב"א, זה בשביל החיתימצא מיוחדת. שאסור לרצוח, אני לא יודע מה, עובר, אסור לרצוח, גוסס, זה, בשביל זה אני צריך תורה. אסור לגנוב, אני לא צריך תורה, אני לא לגנוב. אלא שלא, לא, לא לגנוב מס הכנסה, שאני לא גונב, אני נמנע מלשלם. זה בשביל דברים עמוקים. אני לא צריך תורה בשביל לכבד את אביך ואת אמך. אפילו עשיו. איבד את תורה. אלא אני צריך תורה בשביל דברים מסובכים ומורכבים, שאני לא יודע מה לעשות. אז יש דרך אחרת שקדמה לתורה. דרך אחרת שקדמה לתורה, זה היושר האלוקי, שמדבר דרך השכל האנושי הישר. אז זה גם השם שמדבר. השם מדבר דרך התורה, והשם מדבר דרך השכל הישר של האדם. כמובן, מה שאתה... השם מדבר דרך התורה זה לעילה ממה שהוא מדבר דרך השכל הישר של האדם. אבל קודם אתה צריך את השכל הישר של האדם. הרמח"ל אומר במסילת ישרים הארוך של ויכוח החכם והחסיד, שבראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרכים אנושיים, ודרכי התורה הם למעלה משכלם. השכל שלך הוא לא מספיק. השכל של אומות העולם הוא לא די כדי להצליח את ההיסטוריה האנושית, כפי שעיניך רואות, שכבר עוסקים בשכל אלפי שנים, ולא מצליחים לפתור את הבעיה. אלא, אתה צריך תורה אלוקית, דרכים אלוקיים, משל הכסיל והתרופות, משל מלך כוזר בהתחלה, עם החלום, אתה תעבוד את השם בדרכים שהשם יאמר לך לעבוד. קודם כל, צריך שכל אנושי פשוט. הגמרא לפעמים אומרת, למה לקרא? סברה. המוציא מחברו עליו הראיה, למה לקרא? סברה. מי שכואב לו, שיוכיח. נכון? זה סברות פשוטות. ובתורה יש סברות יותר עליונות. מעל השכל האנושי. לא נגד השכל האנושי. חלילה לתורה משקר, אלא מעל השכל האנושי. שהשכל האנושי לא מצליח להגיע.
וצריך תורה. מה שאתה יכול להגיע בשכל אנושי, לא צריך לטרח את התורה. איפה כתוב בתורה ש... שאסור לרוץ בין המכוניות באור ירוק? לא צריך תורה בשביל זה. אתה רוצה תורה, נמצא לך. אחד שאל אותי השבוע, איפה כתוב בתורה שצריך שכל? אמרתי, כתוב הרבה פעמים בשבועות האלה, לבבך וידעת, אבל האמת, לא צריך תורה בשביל לדעת שצריך שכל. מי שאין לו שכל, זה גם לא יעזור לו, שיראו לו שכתוב בתורה שצריך שכל. אלא התורה, זה יותר גבוה. בספר אורות התורה, התורה ניתנה לנו כדי ששערי אורה יותר עליונים ייפתחו. מידות טובות יותר עליונות. לפני תורה אתה צריך מידות טובות. אם שיש לו מידות רעות, הוא לא יכול ללמוד תורה. זה סמוות. התורה נעשית לו סמוות. אבל על ידי שהוא לומד תורה, יש לו מידות טובות יותר עליונות, יותר עדינות, יותר טהרה. כמו שסיפר אחד, מה? שהייתי בישיבה, ישיבת מרכז הרב, למדתי. היה אחד. היו קיבוצניקים, היו באים חצי שנה ללמוד. אז אחד כתב מאמר בעיתון הקיבוץ הדתי. רשמים מביקור בישיבת מרכז הרב. אז הוא אומר, באתי לשבת, וזה שישב על ידי לא הייתה לו כף. אז הוא, לא היו מספיק כפות שם. פה יש מספיק כפות. סכינים אין מספיק. זה סכין, זה אלים, אלים. אז הוא לקח כף של השכן, וכל הזמן הסתכל בדלת אם הוא מגיע. אכל והסתכל. ברגע שהוא ראה אותו מגיע, רץ, שטף את הכף, ניגב ושם. אמר, זה. מידות טובות. אף על פי שאפשר לפלפל, מי אומר שהכף שלו, מי אומר אולי שלו, בגלל שזה במקום, המקום קנה את הכף, אפשר למדנות גדולה, ייקח את הכף, יבוא השני, יקבור אותו תחת למדנות, יגמור לאכול. לא. זה, מזה הוא התרשם. אם כן, כף אחת, מלאה זהב, אם כן, אומר הרמח"ל במסילת ישרים הארוך, שהתורה האלוקית היא מעל. וזה גם נפקא מינה, איך אנחנו לומדים. אל תנסה לרבע את התוספות בשכל שלך, אלא הפוך. תנסה להתרומם ולהבין מה התוספות אומרים. כשהרבי עקיבא אגר לא מבין את התוספות, הוא אומר צריך עיון גדול. מי צריך עיון גדול? התוספות צריך עיון גדול. רבינו תם צריך עיון, רבינו תם יין, זה בסדר. אני, הוא, כותב רבי עקיבא אגר, אני צריך עיון גדול. התוספות הוא בסדר, אני לא הבנתי מה שהוא אומר. מה שאין, כן, באקדמיה, הם החכמים. ואומרים, התוספות הזה לא תקין. התוספות הזה אינו תואם קני מידה, זה יכול להיות. לא נכון. התוספות הוא בסדר, אני לא מבין. אני אשבור את הראש, להבין מה התוספות אומר, מה שהגמרא אומרת. ואם אני לא מבין, אני אגיד בענווה, שאינני מבין. וגם מה שכתוב בתורה, מה שאנחנו מבינים, אנחנו מבינים, יש מעל. באורות התורה פרק ו', פרק ה'. יש אדם תמיד הולך ברגל. זה אמיץ, זה. אבל הוא מגיע לאט. ולפעמים יש סלעים, קוצים, ברקנים, אי אפשר ברגל. ויש אדם תמיד הולך על סוס. אז הוא מגיע מהר, ויכול ללכת בכל שטח, אבל הוא עצלן. צריך ללכת למכולת ממול, או לקח סוס. ויש אדם. כל מקום שאפשר ללכת ברגל, הולך ברגל. אי אפשר ללכת ברגל, לוקח סוס. זה אידיאל. אותו דבר. יש דברים, אתה לא צריך אותיות התורה, סוסי אש. סוסי אש
של אליהו הנביא, אומר הזוהר זה אותיות התורה. אני לא צריך סוסי אש, אני יכול ללכת ברגל, את נהלה לאיתי לרגל הרגליים, רגל השכל שלי. יש דברים אני לא יכול, אז אני אומר אני צריך סוסי אש. אבל כל מה שאפשר ברגל, ברגל. ויש גם סוסי אש. אם כן, זה מעל. התורה היא מעל השכל האנושי הרגיל. היא תושייה מעל השכל. והיא מדריכה אותנו בדרך. ומכאן, לשאלה הכבדה, שהרמח"ל מדבר עליה באדיר במרום עמוד אינזיין אינטט, שאומנם זה ספרי נסתרות, אבל לפעמים בטעות יש גם דברים נגלים שם לגבי התורה והמעשה. התורה מביאה לידי מעשה. מה עיקר התורה והמעשה? ידוע מסכת קידושין מם, אמר רבי עקיבא, תורה, גדולה תורה, גדול לימוד, גדול לימוד. אמר רבי טרפון, גדול מעשה. נמנו וגמרו, גדול לימוד שמביא לידי מעשה. קשיא, אומר המהר"ל בנתיב התורה בהתחלה, וגם הרב ז"ל בסיום הקדמה לשבת הארץ. תמיד המטרה היא מעל האמצעי. אם גדול הלימוד שמביא לידי מעשה, אז הלימוד הוא האמצעי, והמעשה זה המטרה. תראי, אולי זה באמת מה שאמרו? לא. אמרו גדול לימוד. אז היה צריך להיות כתוב גדול מעשה. שאין הלימוד, אלא להביא לידי מעשה. אז זה סתירה בין הרשע והסיפה. בהתחלה אתה אומר שגדול הלימוד, ואחר כך אתה אומר שהלימוד הוא אמצעי למעשה. תירוץ, היחס לימוד מעשה הוא לא יחס אמצעי מטרה, הוא יחס סיבה מסובב. והסיבה היא תמיד יותר גדולה מהמסובב. בגלל שיש לך לב טוב, אז אתה עושה מעשים טובים. או, לב טוב, זה דבר גדול. ולפעמים יש לך לב טוב, ואתה לא עושה מעשים טובים, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, כי אתה לי בודד. אין למי לעשות, אבל לא משנה. יש לך לב טוב. הסיבה היא יותר גדולה מהתוצאה. כי התוצאות, צריך עוד תוצאות, עוד מיליון תוצאות. אבל אם יש לך את הסיבה, ממעלה יש לך כל התוצאות. לכן הלימוד הוא גדול. והסימן שהלימוד הוא גדול, המבחן שהלימוד הוא גדול, זה שהלימוד מביא לידי מעשה. כלומר, בא ללמד ונמצא למד, שאם הלימוד אינו מביא לידי מעשה, זה סימן שהלימוד הזה הוא לא גדול. הוא לא עומד במבחן. האוטו הזה זה אוטו גדול. והוא גם נוסע. זה שאלה אחרת. לא, אנחנו דנים במהות, בעיקרון, בעיקרון. אתה אוהב עגבניות? בכללי, בעיקרון. לאכול לו. לא. וכן, המעשה הוא המבחן. והוא קורא לזה הרמח"ל באדיר במרום, שיש התורה דילאלה ויש התורה דילטטה. התורה דילאלה היא קדמה לעולם, זה חוכמה סתימה, חוכמה סתומה שהיא שורש כל ההוויה. וזה מה שאתה לומד. ויש התורה דלטטה. זה התורה
שאתה מקיים אותה למעשה. התורה בפועל למעשה שאתה מקיים. וכמובן התורה דלתתה היא יונקת מן התורה דלעילה. אי אפשר תורה דלתתה בלי תורה דלעילה. אי אפשר. בראתי יצר הרע, בראתי תבלין. בלי התורה דלעילה, התבלין העליון הזה, אתה לא תצליח לפלס דרכך במציאות המסובכת. וככל שהמציאות יותר מסובכת, ככל שהמציאות יותר מסובכת, אתה צריך תורה יותר דלעילה, יותר דלעילה. לכן כשהרב קוק היה בלונדון והיה עצוב כי לא יכול לחזור לארץ, אמרו לו, אולי הרב רוצה לכתוב ספר? כן, בשמחה. אמר, כן, בשמחה. אחרי כמה ימים הביא את הספר ראש מילים. אמרו, אולי הרב יכול לכתוב ספר שמבינים משהו? ואמר, לא, דווקא זה. והוא מסביר בפרקים בסוף, שכשהחיים הולכים במהלך המרגיל, אז מספיק דברים פשוטים בתורה. אבל עכשיו שיש מאמורות כסל ותוהו ורשע שמאיימים לבלע את עולם ומלואו, צריך לנהוג את התורה במעייני הישועה העמוקים ביותר. ומכאן הדחיפה לכתוב עתה את הדברים האלה. גם הוא אמר את זה בקיצור. לרב ציודה, שכשהם היו בשוויץ בהתחלה, אמר לו הרב ציודה, מלחמות, מלחמות, ואנחנו יושבים ולומדים תורה, זה לא, זה תרתי דסתרי. הוא אמר לו, אדרבה, בזה שאנחנו לומדים תורה, אנחנו מרפאים את העולם מן המלחמות. וזה יהושע בן נון שבמלחמות, וילן, ועומק ההר. אומר התוספות, אין פסוק כזה, יש פסוק כזה. וילן בעמק, אין פסוק, יש פסוק. והוא צריך ללון בעומק. אם יש בעיות קטנות, תורה פשוטה. מצבים קשים, תורה עמוקה. ככל שיותר קשה, יותר עמוק. ככל שהתורה דלתתה היא צריכה לחדור לעמקי הסוגיות וההוויות, אתה צריך תורה דלעילה, עוד יותר לעילה. כמו בימינו, שיש לנו משימה נוספת, שזה להקים תחיית האומה ושיבת ציון ובניין הארץ ובהקמת המדינה ומלחמות ישראל והחברתיות של הציבור מכל הקצוות. זה מסובך הדבר הזה. זה כל כך קשה, כל כך מסובך. אז החרדים כדי לפתור את הבעיה אמרו, נתעלם מזה. נתעלם. וזהו. בסדר, אפשר להתעלם מן הזה, אבל הזה הוא לא מתעלם מעצמו, הזה הוא ממשיך הזה. אז מה יהיה עם כל הזה? בשביל זה אתה צריך תורה גדולה מאוד. זה תורת ארץ ישראל. גם גדולה מאוד בתורה שבעל פה. כלומר גמרא. לא שולחן ערוך, גמרא. כי בשולחן ערוך לא כתוב איך להקים מדינה. אין הלכות מדינה בשולחן ערוך. יש ברמב"ם הלכות מלכים. ומה אתה יכול לעשות עם הלכות מלכים? עם זה אפשר להקים מדינה, עם הלכות מלכים? זה תמצית של התמצית של התמצית. הרב קוק כותב שמלכי ישראל היו להם עוד הרבה הרבה הלכות מלכים. המון. איפה זה? איפה זה? זה לא נכתב. זה לא, לא הכל נכתב. נעלם. זה לא מספיק. אז אתה צריך תורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה גמרא.
גמרא, הכוונה, לא ללמוד הלכות פסוקות, אלא להבין איך נפסקו הלכות, כדי לפסוק הלכות חדשות, כשאלות חדשות. לא מדבר שאלות חדשות בטכנולוגיה או בחשמל, גם בשביל זה אתה צריך ללמוד גמרא, אין הלכות חשמל בשולחן ערוך. ואתה לא יכול לדמות מילתא למילתא בלי לדעת עומק הסוגיות. ממש אחד בא אמר לי שהוא שם מזוזה במרפסת, מזוזה במרפסת, מזוזה במרפסת. אמרתי, אני לא מבין מה אתה מדבר. הראה לי בשולחן ערוך מזוזה במרפסת. אמרתי, אבל מה שהשולחן ערוך קורא מרפסת זה לא מה שאנחנו קוראים מרפסת. איך אני יכול לדעת? איך אני יכול לדעת? מי שעומד גמרא הוא יודע, זה לא אותו סמיך, אותה מרפסת. אז בגמרא, לא רק אומרים לך פסקים, אומרים לך איך הגיעו לזה, איך שוברים את הראש, לפתור בעיות. זה לא משנה אם הבעיות הן ישנות או חדשות. זה כמו בצבא, אומרים, אנחנו יחידה אלפיניסטית. אנחנו מטפסים על הערים. אז אנחנו נתאמן לטפס על ההר הזה. אבל המפקד ההר הזה הוא מדינת ישראל. אולי נתאמן לטפס על ההרים של האויב. אותו ההר, נו, אתה תתאמן על ההר הזה, תדע לטפס על ההר השני. אז צריך להתאמן. אז בגמרא לומדים איך מוכיחים, איך מקשים, איך מתרצים, איך מבררים, איך אומרים סברות, איך דוחים סברות. מלא סברות יש בגמרא שנדחות. אז למה זה כתוב? כדי שתדע לדחות סברות. זה כתוב ככה במשנה, עדויות בהתחלה. למה במשנה יש סברות, יש שיטות דחויות? כדי שאם יביאו לך את זה, תדע. אז לכן אנחנו לומדים גמרא. אבל בי שבגמרא לא כתוב בפירוש הלכות מדינה וזה, אלא לומדים איך ללמוד דבר מתוך דבר. כדי ללמוד דבר מדבר זה כמו קפיצה. ככל אתה קופץ מדבר שכתוב לדבר שלא כתוב על ידי קפיצה קטנה. מה זה הקפיצה קטנה? סברה. ככל שהנושאים רחוקים צריך סברות יותר גדולות, צריך יותר למדנות. ככל שהנושא יותר חדש ויותר רחוק ממה שכתוב, אתה צריך כוח סברה אדיר לקפוץ ולא ליפול בתוך התהום. ולכן כל הדורות צריך ללמוד גמרא, קל וחומר בדור הזה, כי כל הגמרות, כל הדורות השינויים היו איטיים מאוד, ועכשיו השינויים מאוד מהירים, לא רק בטכנולוגיה אלא במצב של מדינת ישראל, במצב האומה, הכל משתנה. אז אתה צריך לדעת סברות נכונות. אז בשביל זה לומדי גמרא, שכל של תורה, כמו שאמר הרב ראובן מדווינסק לרב קוק, שהיה תלמיד ישיבה צעיר, נכנס אל הגאון, אמר לו, באים אליי תלמידי חכמים זקנים, שיודעים הרבה יותר ממך, אבל לך יש שכל של תורה. הכוונה שהסברות שאדם אומר, זה הסברות שאמרו רבותיו. ורבותיו כמו רבותיהם, רבותיהם, עד משה מסיני. אז אתה צריך תורה עליונה בדור שלנו. וקל וחומר, ותורה עליונה בלימוד גמרא. הרבה למדנות, יותר מכל הדורות. וגם בענייני אמונה, כדי להבין מה שקורה, לא פוסקים על פי אמונה. לא בונים את החיים על פי אמונה. אמונה זה כדי להבין, זה כדי להרגיש, זה כדי להאמין, זה לא כדי לעשות. כדי לעשות זה גמרא, זה שולחן ערוך. אמונה זה כדי להבין, אבל להבין הוא עוזר לך להבין
מה שצריך לעשות. הוא מאיר לך. כמו שאומר הרבי חיים ויטל, בהקדמת ספר עץ חיים, שמי שאוכל עץ דת טוב ורע, ולא מעץ החיים, זה לא טוב. גמרא זה עץ דת טוב ורע. זה טוב, זה רע, זה מותר, זה אסור, זה כן, זה לא. זה עץ דת טוב ורע. אבל אתה צריך גם עץ החיים. החיים זה פנימיות התורה, זה לימוד אמונה, שמסביר לך למה, למה זה ככה. אחרת, אתה עלול להתבלבל בעץ דת טוב ורע. אתה עלול להחמיר איפה שצריך להקל. אתה עלול להקל איפה שצריך להחמיר. אתה עלול לתת חשיבות למה שצריך פחות וכן הלאה. כן? זה עוקר הרים עדיף? עוקר הרים עדיף, כן. לא כל הדורות עוקר הרים עדיף. הגמרא אמרה כולם צריכים למרא חיטיה. הוא מרא חיטים. יש לו הרבה הרבה חיטים, כולם צריכים אותו. נכון. אבל עכשיו אנחנו לא מדברים על כולם. פה אנחנו מדברים על היחידים שנמצאים בישיבה. מוסבר בעינייה. יש אדם שכולם צריכים אותו. שואלים אותו הלכות, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה. אז הוא צריך לדעת המון הלכות. הוא יודע אלפי הלכות, מיליונים הלכות. ואז כולם צריכים אותו. כל שאלה ששואלים אותו, הוא יודע. מעולה, קדוש. אבל עוקר הרים, הוא צריך לפתור בעיות חדשות. כולם לא צריכים אותו. כי כולם, כל היום, אין להם כל רגע בעיות חדשות. 99% מהשאלות זה שאלות ישנות. אבל כל המחץ וכל הבעיה וכל המבחן זה לשאלות החדשות. ובשביל זה צריך עוקר הרים, שהוא יותר גדול. אבל כמובן, אמרו רב יוסף סיני, תמיד אנחנו אומרים, אל תהיה יותר חריף מרב יוסף. הרי זה ודאי בסדר. אבל כל פנים זה עוקר הרים. ובימינו גם כתבו ספרים רבים. אם אדם צריך לדעת הלכות ישנות, הוא צריך למצוא, הוא יכול למצוא אותם בספר. הוא באמת צריך לקבוע כל יום זמן ללמוד הלכות. לעבור על קיצור שולחן ארוך מההתחלה עד הסוף. ואחר כך עוד ספרים מההתחלה עד הסוף, ועוד ועוד, ללמוד, ללמוד, כל הזמן הלכות, כל הלכות. אורח חיים, ואחר כך יורדיה, ואחר כך אבן העזר, חושן משפט, לעבור, לעבור, על הלכות. הרבה הרבה הלכות. כדי להיות כזה, מעריך חיטיה. יש לו הרבה חיטים. אבל עוקר הרים, זה מי ש... סולל את הדרך. יש הר. והוא עוקר את ההר. אחר כך יש דרך סלולה. ובימינו צריך עוד יותר. כי אמרנו, זה עת תמורה. אז אם כן, אומר רבי חיים ויטל, צריך עץ הדעת טוב, לפי פירוש הזוהר, שאין איסור לאכול מעץ דעת טוב ורע. אלא עץ דעת טוב ורע, בלי עץ החיים זה לא טוב. צריך שני עצים יחד. אז לימוד אמונה זה עץ החיים, אתה חי, וגמרא זה עץ דת טוב ורע. חי, חי, חיי אמונה, חיי דבקות, ועץ דת טוב ורע. אתה צריך שני עצים. כן, נחזור מה שדיברנו. יש תורה דילאלה. תורה דילאלה זה לימוד, זה גמרא, זה אמונה, זה תורה דילאלה. דברים מופשטים. לפעמים שאלות שאנחנו לא צריכים ולא נקיים, זה לא משנה. זה תורה דילאלה. ויש תורה דילטטה. זה לקיים. לקיים ביום יום. בעולם המעשה. בעולם העשייה. ואתה לא יכול תורה דילטטה בלי תורה דילאלה.
זה ברור. אבל אתה גם לא יכול תורה דלעילה בלי תורה דלתתה. אם התורה שלך היא רק לעילה והיא לא תתה, אומר, אז הסיטרא אחרא אוחז בתורה הזאת, שולט עליה. הסולם מוצב ארצה. זה סולם שראשו מגיע השמיימה, אבל הוא מוצב ארצה. אם הוא לא מוצב ארצה, אז גם הראש של השמיימה נופל. מוצב, לא כתוב אפילו מוצב לארץ, אלא מוצב ארצה. אנחנו פונים אל הארץ, אנחנו מתעניינים בארץ, וקידוש השם בארץ, וראשו מגיע השמיימה, יותר גבוה, יותר גבוה. הסולם מוצב ארצה. זה השאלה, מה? מה? מה אני עושה? מה אתה עושה? והראשו מגיע השמיימה, מה העבודה הזאת לכם? למטה. זה פרו אמר. אבל זו שאלה של כפירה. אבל זה תלוי בניגון. האם אתה שואל מה העבודה הזאת לכם מתוך זלזול ושלילה? או אתה שואל מתוך יראת שמיים, מה העבודה הזאת לכם? אני רוצה לעשות. ולאלה, מי השם אשר ישמע בקולו? זו שאלה של כפירה, של פרו. אבל זה גם שאלה של אמונה. תלוי באיזה ניגון. מי השם אשר ישמע בקולו? הכל תלוי בטעמי המקרא. זה השאלה מי וזה השאלה מה. זה התורה דלעילה וזה התורה דלתתה. שאלה מי. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. שאו מרום עיניכם ראשי תיבות שמע. נחזור לרמח"ל שאומר ש ודאי לומדים בתורה, לומדים תורה, זה התורה דלעילה, זה החוכמה הסתימה של ריבונו של עולם. אבל אם אין לך תורה דלתתה, אז זה התורה דלעילה היא לבטלה. זה הוצאת תורה לבטלה, הוא אומר. בגלל שאין לה אחיזה במציאות הארצית. אם כן, ודאי, העיקר זה לעילה לעילה. ואנחנו עוסקים בלעילה לעילה. אנחנו עוסקים במחקרים מופשטים עליונים, גם בגמרא, בתורה שבעל פה, וגם באמונה. אבל סימן טוב הוא שזה למעשה. תלמיד שלמד 3 שנים, ולא ראה סימן טוב, ולימודו לא יראה. ויש אומרים 5 שנים, ויש אומרים לא קשיא. ברוטו 5 שנים הוא לומד בישיבה, נטו זה 3 שנים. לא. בסדר. הלוואי. לא, בסדר. עוד 3 שנים, לא. 60%? לא, זה בסדר. מה זה סימן טוב? סימן טוב זה מידות טובות. זה מעשים טובים. זה הסימן הטוב. אז רגע, ואם אני כבר 3-5 שנים ואין לי, אז לעזוב? לא, לא אמרנו לעזוב. אמרנו שלא תראה. אתה צריך להחליף. לימוד. אומר רבי חיים ויטל שם בהקדמה. אתה צריך ללמוד אמונה. אולי לא למדת אמונה. ואז לכן זה לא חודר למעשה. בהקדמת ספר עץ חיים, כלך פתחי חוכמה, זה נקרא דרך עץ חיים. וזה מודפס ברוב ההוצאות בסוף מסילת ישרים. בהוצאה שלי, בעמוד קוף ממזיין. הוא אומר שאם אדם היה לומד תורה כמו שצריך, זה לא רק שהיה מתגבר על היצר הרע,
מצאת. לא רק היה מתגבר, כן. אם הייתה הירידיה רחבה ועומדת הלב בני אדם, לא היו חוטים לעולם. היית מתגבר על היצר ולא חוטא לעולם. אך לא היה, לא רק זה, אלא אך לא היה אפילו היצר קרוב עליהם ושולט עליהם, כמו שאינו שולט במלאכים. היצר לא היה מתחיל. היצר הרע הוא נאחז איפה שאין חוכמה. אם יש חוכמה, היצר הרע נמס. יוצא, אומר הרמח"ל בדרך עץ חיים, אם אתה לומד תורה, ניצחת. אם אתה לא לומד תורה, אתה אבוד. אם ככה, בשני המקרים, המשחק מחור מראש. לא. יש לך בחירה חופשית. אם ללמוד או לא ללמוד. הוא מביא פה. כן, אין תרופה למכתנו כי אם בעסק התורה. כי אין לך דבר המחליש כוח הסתרא אחרא כי אם עסק התורה. הביטוי עסק. שזה כולל תורה דלעילא ותורה דלתתא. גם ללמוד, ללמוד, להעמיק, לקשות, לתרץ, וגם לקיים. עסק התורה. כמו שהוגד לנו, שבימי המנוח, החסיד המקובל הגדול, הרב רבי שמעון אסטריפליר, אוסטרופולר, ספרדים לא יודעים לומר שמות אשכנזים, רבי שמעון אוסטרופולר, כשהייתה הגזירה רחמנא ליצלן בשנת תח, השביע הרם הנזכר למעלה, הסתרא אחרא, ושאל אותה, פה לא הדפיסו את המילה הסתרא אחרא, פחדו שזה נשמע, הוא שואל את הסתרא אחרא, מה אתה רוצה מאיתנו? הרי נפלו מאות אלפי יהודים חלל. על מה ולמה את מקטרגת על עמין ובני ישראל יותר מכל האומות? והשיבה לו, יתבטלו מכם שלושה דברים אלו ואחזור מקטרוגים. הסכם צודק ובר קיימא. ואלו הן, שבת, מילה ותורה. מיד השיב לה הרב הנזכר למעלה, יובדו הם כהנה וכהנה, ואל תתפתל עוד אחת מתורתנו הקדושה חלילה. ימותו מאות אלפים, אבל לא התורה. לא עוד אחת מהתורה. הרי תבין ותדע, הוא לא התייחס לשבת ולמילה, אלא לתורה. הרי תבין ותדע, שכל הקבלות שנתתי לך עד הנה אין אמת. קבלות, קיבלתי בקבלה. אין אמת. ולימוד תורתנו הוא ליצר רע ולסתרא אחרא שם המוות. ולכן בית ישראל הוא שם החיים. שם החיים. שם החיים של הפרט. שם החיים של האומה. ושם החיים של האומה קמה בארצה. זה שם חיים חדש. כי לא עסקנו בסם הזה 2000 שנה. איך מקימים אומה לתחייה? כמה הרב קוק ולימד אותנו את סם החיים של תחיית האומה. אחר כך קמה מדינה, עוד יותר קשה. תחיית האומה, עולים לארץ, בונים, לוחמים נגד הערבים, לוחמים נגד הבריטים, לוחמים נגד הגרמנים, יש ויכוחים נגד מי להילחם, אמרו הגנה צריך להילחם עם הבריטים, נגד הגרמנים, אמרו האצ"ל והלח"י צריך גם להילחם נגד האנגלים, בסוף גם התגייסו על האצ"ל והלח"י בצבא האנגלי במלחמת העולם השנייה, בסוף בכל זאת שיקרו הבריטים. אבל מדינה זה יותר מסובך. פה כולם יהודים, זה לא בריטים, זה לא תורגים, זה יהודים, כולם יהודים,
הסתבכת קשות עכשיו. איך אתה בונה את זה? איך אתה בונה מדינה? איך אתה עושה קידוש השם במדינה? זה תורת ארץ ישראל של הרב ציודה, שהיא יותר מורכבת, יותר מסובכת מזו של הרב קוק. כמובן יונקת, אבל יותר השורש הכל נמצא שם. הרב קוק אמר, לא נוותר על הכותל, אסור לוותר על הכותל, הכותל הוא שלנו. אמרו לו, תחתום שזה לא שלנו. אני לא חותם. הערבים אומרים, רוצים? לא, לא חותם. טוב, לא חותם. אומר הרב נריה, זה השורש שמה שהרב צוד אמר, כל ארץ ישראל, כל יהודה ושומרון, לא. מכותל אחד קטן, כל יהודה ושומרון. זה אותו עיקרון. בדיוק אותו עיקרון. אבל בהיקף ובסיבוך לן ארוך יותר. זה הגרעין, הכותל. שם הרב קוק לימד את העיקרון. הרב ציודה הרחיב. מה שאנחנו לומדים היום בישיבה הזאת ועוד ישיבות של תורת ארץ ישראל, זה קובע הלכה לדורות. כי זה זמנים חדשים. כמובן, מותר יהיה לדורות הבאים לשנות. זה מותר, אנחנו לא שס בבלי שאסור לחלוק. אבל רוב הסיכויים שלא ישנו. זה מותר לחלוק על הראשונים. מותר לאחרונים לחלוק על הראשונים, אבל לא כל כך עושים את זה. הגרא מדי פעם מעיז, מדי פעם. 10 פעמים, 50 פעמים, 100 פעמים. לא כל כך קל לחלוק על ראשונים. מותר. את ההזדמנות גם תלך לטיפול פסיכיאטרי, לא. מותר, גם מותר ללכת לטיפול פסיכיאטרי, לא כל כך קל לחלוק על ראשונים. מי זה הראשונים? אנחנו פה ראשונים. הרי הכל יחסי. כשהרמב״ם אומר, כתוב בראשונים, הוא מתכוון לתנאים. מי זה האחרונים? המוראים. הכל יחסי. כשאנחנו מדברים ראשונים, זה רש"י. מי זה האחרונים? החתם סופר. אבל עוד כמה דורות, מי זה הראשונים? אנחנו, יחסית, הנה, הראשונים. כלומר, התורה שאנחנו לומדים היא לדורות. איך שאנחנו מבינים, איך צריך מידות טובות, מידות טובות במצב הזה, ואיך צריך ללמוד תורה במצב הזה, ואיך צריך חברתיות באומה הישראלית, ואיך צריך צבא, ואיך צריך מדינה. זה בית היוצר. הישיבה זה בית יוצר. זה לא רק שלומדים את הישן. נוצר חדש. היה אם שמוע תשמעו, אם תשמע בישן, תשמע בחדש. השמיעה בחדש, יש לה 3 אופנים. אומר הפירוש על אורחות חיים כתרו של הגרא בשם מדרש תלפיות בשם רבי אברהם בן עזרא, יש חידוש חדש, חדיש ומחודש, שלא שזבתו אוזן ממות יושע בינון. זה חידוש. יש חידוש חדש שאומרים לך, שכוח, חידשת נכון. זה בקצות, וזה גם פה, וגם פה, וגם פה, וגם פה. או, יופי. אני מחדש טוב. ויש חידוש שלישי. לא חידשת כלום, אלא הבנת. אז מה פה החידוש? זה הפעם הראשונה
מאז בריאת העולם שאתה מבין. זה חידוש גדול. אבל אחרים הבינו. אחרים זה אחרים, ואני זה אני. אחרים זה ראש אחר. אני ראש אחר. זה, התורה התחתנה עם הרבה בנות. זה הפעם הראשונה שהיא מתחתנת איתי. ולתורה שמתחתנת איתי יהיו ילדים שלא היו לאחרים. ילדי רוחי, ככה זה נקרא. המחשבות שהם הילדים של האדם. זה החידוש מהסוג השלישי. אני, עם השכל שלי והנשמה שלי, אני הבנתי. אני התקשרתי, התחברתי. והוא אומר, החידוש השלישי, זה החידוש הכי גדול מכול. זה חידוש. שאני עם הנשמות, הנשמה שלי, הדור שלנו, עם הנשמות שלנו, אנחנו לומדים תורה. זה אותה תורה. אבל זה לא אותם הנשמות. 60 ריבו פירושים לתורה. כפול 70 פנים לתורה. כפול 60 ריבו נשמות. 42 מיליון. לא חייבים ללמוד בישיבה כל ה-42 מיליון. זה עיון יותר מדי איתי. ללמוד על כל שורה 42 מיליון פירושים. אבל קצת, כן. איך שאני מבין. זאת התורה שהיא התבלין. ומתוך התורה דילהלה, יוצאת התורה דלתתה. מתוך התורה דלהלה של גדולי עולם שאמרו, עכשיו יצא שיבת ציון. ועוד תורה דלילה שאמרה, עכשיו יצא בניין הארץ. ואחר כך בניין הקמת המדינה. והרב ציודה ישב בביתו הקטן, אמר, יהודה ושומרון, עכשיו תורה דלילה, האש הזאת. אחר כך האש הזאת התפשטה. עכשיו רבע מיליון אנשים. רבע מיליון אנשים בישע, ו600,000 אנשים מעבר לקו הירוק. זה לא פלפולים כאלה יש. נכון? משם יצא האש. של התורה, התורה דלעילה. תורה על מנת לעשות. כל מה שאנחנו לומדים זה כדי לקיים. לא אומר שנקיים מחר, לא כל דבר אנחנו צריכים להיאבק ביצרה, אבל אנחנו רוצים לקיים. אנחנו לומדים מתוך יראת שמיים. אנחנו לומדים מתוך שאנחנו מאמינים ורוצים לקיים. אנחנו לא לומדים כמו שלומדים באקדמיה שאסור לנקוט עמדה. אסור לך לומר צר לניח תפילין. צריך לומר עמדת המקרא לניח תפילין. אתה אובייקטיבי. אתה לא צריך לומר אסור לדבר לשון הרע. רבנים הביעו דעה ששוללת לשון הרע. אתה אובייקטיבי, אבל אסור לך לנקוט עמדה. זה מקלקל לך את האובייקטיבי, לשפוט. כן לדבר לשון הרע, לא. נדון, נדון. לא. זה ללמוד על מנת לעשות. תורה דלעילה, תורה דלתתה. אמונה בשם, י' כ' ו' כ', היה הווה ויהיה שמתנשא בחופשו מעל לכל צמצומי הוויה. אבל אנחנו לא אומרים ככה, אנחנו אומרים אדנות. אדנות זה קבלת עול מלכות שמיים. אדון. לא היה אדם שקרא לקשרו אדון עד שבא אברהם אביו. אדון. אדון הכוונה, יראת שמיים. הוא אדון שלי. אני עושה מה שאומר לי. הספרדים כותבים שילוב הוויה אדנות, המקובלים שילוב הוויה אדנות, ובתוך בתוך י' כ' ו' כ' שם אדנות וכן הלאה. זה התורה דלתתה, שהביטוי של התורה דלעילה, שזה כדי לקיים, אנחנו רוצים לקיים כל מה שאנחנו לומדים,
כל מה שהשם אמר נעשה ונשמע. זה נקרא יראת שמיים, שאנחנו קשורים ומחוברים ומאמינים ורוצים לקיים ורוצים למסור את הנפש על התורה שאנחנו לומדים. יראת שמיים, קבלה אותו למלכות שמיים, למעשה בתורה דלתתא, זה סימן טוב שהתורה דלעילה שלך היא מצלחת, שהתורה דלתתא שלך אנחנו רואים התקדמות. אז נזכה להתחזק, ללמוד הרבה תורה דלעילה, ומתוך כך הרבה תורה דלתתא, להביא ברכה לעם ישראל.